מגיסטר על ספר, תעלה איזה משפט. זה משהו אחר, זה קטן, איזה משפט. אה, זה גם קטן מחביב? אני רוצה מרגיסטר, הוא קטן, אני יכול לבוא ולהגיד שאלה רשוי סט. זה מה שרציתי לך, זה שונה. כי אני יודעת, גם אדם הוא עושה חלומות. כמה שווה למוצר, יש... יש מרקט פרייס לך. גם לזה? איזה כיף כזה? טוב, אז זה תלוי בחלון, אם אתה צריך לראות את זה. אני למשל, אם הייתי עוד בטרירמה, הייתי עושה...